מסכת פסחים דף למד, אנחנו מתחילים במסייעתא דשמיא בדף למד עמוד א', 10 שורות מלמעלה, בנקודותיים עם הרב קדירות בפסח ישברו. שיעורים נלמד לנו נשמת אברהם, מזריף אברהם ניסים בן אסתר, מודחי חיים בן בהיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, שלום בן רחל, שרה בת פרידה, רוח השם תניחם בגן עדן. רפואה שלמה, רפואת הנפש ושבועת הגוף לאבי מורי, לאמי מורתי, שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, חמי וחמותי משה ניסים בן רחל, רחל בת סעדה, חל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מיכה חנה דבורה, יהודה בן מיכה חנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, אהלה בת סעדה וז'יזל בת סעדה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, זיווג הגון, לעקיב הדור בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, דוד בן מיכל, שבעזרת השם עוד שבוע נשאר לנו להתפלל עליו שיתחתן, אברהם בן מטר, רחמי בן אורס, סום בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממיץ, צבי נתן בן חנה איתה, דוד בן קסאי, יקיר בן ממי, אלה בת ברכה ודרור בן ענת. זיווג הגון במהרה וימינו, אמן. בשיעור הקודם אנחנו ראינו מחלוקת בין רב יהודה רב שמעון רבי יוסי הגלילי. עלי בדשתת רב יהודה, אנחנו אומרים שבחמץ בפסח, אז עובר עליו בלב הקראת, לפני ואחרי עובר עליו רק בלב בלי קראת. עלי בדי רבי שמעון, לפני ואחרי, לא עובר על זה בכלל בלב. בפסח עצמו, עובר עליו בלב הכרת. ועלי בדי רבי יוסי הגלילי, חפץ בפסח מותר בענה, אפילו בפסח בצד עצמו, אז מה הבעיה בכלל? ואז הבאנו עוד מחלוקת עכשיו, בין רב לבין שמואל. רב אומר, שחמץ בזמנו, במינו אסור, בין במינו, בין שלא במינו זה יאסור. אבל שלא בזמנו, שלא בזמנו, הכוונה לאחר הפסח, בזמנו, במינו אסור, שלא במינו יהיה מותר. והגמרא מסבירה, מדובר כאן אליבא דשיטת רב, שחמץ, מדובר כאן בחמץ במשהו, ולכן רב לשיטתו, רב ושמואל לשיטתם שסוברים, שהם סוברים שמין במינו אפילו במשהו לא בטל. ולכן חמץ בפסח, בזמנו, במינו, בין בין שלום במינו יהיה אסור, במינו אסור, מדאורייתא. שלא במינו, גזרין שלא במינו אתו מינו. מה שאין כן שלא בזמנו, במינו אסור, מכיוון שזה חמץ שעליו על הפסח סובר כמו רבי יהודה, שרבי יהודה סובר שחמץ שעבר על הפסח בלב, אז במינו אסור, שלא במינו, אז אנחנו אומרים, זה יהיה מותר, כי אז זה לא גזור שלא במינו, אתו מינו אחרי פסח. אוקיי, עלי בדי שמואל, אנחנו אמרנו ככה, חבץ בפסח, במינו אסור, שלא במינו מותר. במינו אסור, כי מי במינו לא בטל, אפילו באלף לא בטל, כמו שראינו בחולים. שלא במינו, לא גזרינו, שלא במינו, אתו מינו. ואחרי פסח, בין במינו, שלא במינו, תמיד זה יהיה מותר במשהו. למה? מכיוון שהם סוברים כמו רבי שמעון, שרבי שמעון אומר, חבץ שעבר פסח יהיה מותר. איי, כנס הכניס הרבנן, על זה לא גזרו. על תערובת חמץ לא גזרו. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר לגבי חמץ הבלוע בכלים. חמץ הבלוע בכלים, אתה לא עובר על זה, הבעל יראה, הבעל ימצא, אבל יש כאן טעם איסור של בלוע בכלים. ולכן אם אתה תבשל את זה, אתה תבשל ביחד עם אם אתה תבשל בכלי הזה, אז בעצם זה מפליט טעם איסור. אומרת הגמרא, אמר רב, קדירה בפסח ישברו. קדירות בפסח ישברו. מדובר כאן לכאורה שקדירות, מדובר כאן אפילו לגבי קדירות שהן בעצם חרס, שנבלה ולא נפלט. ככה פשטות משמע מכאן. אבל עכשיו בוא נראה את זה. רב לטעמו מסביר הזה רשי שהוא סובר כאן שלושה דברים. דבר ראשון, אז הוא סובר שחמץ גם לאחר פסח זמונה אסור. ולכן מדובר כאן לגבי חמץ שאתה בישלת את זה לפני פסח. אז זה עבר, חמץ שעבר עליו פסח, עבר עליו פסח מגיע מוצא פסח, זה יישבר. זאת אומרת, למה? כי זה בעצם זה בלוע. בלוע לגמרי בכלים. עכשיו, אז עכשיו, וחוץ מזה הוא סובר כמו רבי יהודה, שמי מינו לא בטל אפילו במשהו. והגמרא לקמנתי שאלה, בסדר, אז תבשל בזה מי שלא מינו. שאלה. ודבר שני, הוא סובר, נותן טעם לפגם יהיה אסור. כי אנחנו יודעים, מה זה נותן טעם לפגם? כל דבר שהוא בן יומו, אז הוא נותן טעם לשבח. עבר את בן יומו, עבר 24 שעות, כבר הטעם שהוא נותן מבפנים זה טעם לפגם, זה לא טעם לשבח. מכיוון שככה, אז, ובזה אנחנו אמרנו, נותן טעם לפגם מותר בדברים של איסורים. וכאן אתה רואה לי מכאן, שהוא סובר, נותן טעם לפגם אסור, למה? כי מערב פסח אתה בכלל בישלת אם זה חמץ. עבר הפסח, עבר שבעה ימים, למה שאתה, אם עבר שבעה ימים, אז למה שאתה תתחייב על החמץ של ה... למה בכלל שיהיה טעם? אלא ודאי הוא סובר, נותן טעם לפגם, יהיה אסור. תוספות חולק על רשי בסובר, הוא בשתי טעמים, אבל אני אביא את הטעם העיקרי, שזה דווקא מן על ההלכה. אומר תוספות שאין החינמי, רב סובר שנותן טעם לפגם, יהיה מותר, כמו שראינו לגבי אכבר שנפל לתוך שחר. אבל שואלים אותך לכתחילה, אם דבר שיש כאן נותן טעם לפגם, מותר לבשל או אסור לבשל, לכתחילה, אסור לבשל. ובעצם לכתחילה עוד דאבד, שזה באמת נפקא מינה לדין, לכן הדגשתי דווקא את הנקודה הזאת. אז אמר רב אומר, רב, גדירות בפסח ישברו, שואלת הגמרא ועמאי, לשינו אחר הפסח ולעבר בו, ולעבד בו שלא במינה, אז מה הבעיה? תחכה עד אחרי פסח,
ומין בבינו לא בטל, בסדר. אבל מין בשאינו מינו, תבשל בזה, רק בשאינו מינו. אמרת הגמרא, גזירה דין מעטו למעבד במינו. יש גזירה, שמא אתה עלול לבשל את זה דווקא במינו. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא בשמואל, אמר, לא ישברו. אומרת הגמרא, אלי בדי שמואל, שמואל לשיטתו, אומר לא ישברו, אבל משין לו לאחר זמנן, זמנו, אנחנו, אתה משהה את זה לאחר הזמן, ואביד בו בן במינו, משלו במינו. הכוונה היא כזאת, אלי בדי שמואל אומר, תחכה עד אחרי פסח. ואז מלא נכון שמין במינו לא בטל, אבל חמץ שלאחר הפסח לא אסור בעיני, כי רב שמואל סובר כמו רבי שמעון. לשיטתו, אז אם כן, אין בעיה, תעשה במינו, משלו במינו. וזה נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, ואז דה שמואל את העמי, שמואל הלך לשיטתו. אומרת הגמרא, סליחה, ואז דה שמואל את העמי, דאמר שמואל, להנו דמזבל קנדה, אלה שמוכרים קנדה, הכוונה קדרות. אמר להם, אשבו זבינה, הקדנייכו. שימו מחירים נורמליים על הכלים שלכם, אתם תשבו את המחירים, מה שנקרא המחיר השווה לכל נפש. ואי לא, אם לא, דרשיני לכו כרבי שמעון. הכוונה נדרוש כמו רבי שמעון, שמה? שהגדרות האלה מותרות לאחר הפסח, מכיוון שזה תותן לפגם וזה מין במינו לא בטל, וכן, כשזה לא נקרא איסור לאחר הפסח, והכל בסדר. שואלת הגמרא, מה הבעיה? ולדרוש לו, דה, שמואל כרבי שמעון סביר עליה. מה הוא אומר? אם לא תמכרו במחיר מוזל, אז אני אגיד שהלכה כמו רבי שמעון, ואז הם לא צריכים כלים חדשים, כי הם יכולים להשתמש בישנים. הרי אתה סובר גם כמו רבי שמעון, אז תדרוש את זה. אומרת הגמרא, לא, אתרא דרבא, וזה היה מקומו של רב. מקומו של רב, הוא לא יכול להקל כנגד מרא דאתרא. אבל כאן, אם יש אנשים שמפקיעים את המחירים, הוא יכול לאיים עליהם בצורה כזאת. האחרונים דנים באמת מה יהיה הדין, אם באמת הם לא יקבלו את האיום שלו, אם הוא יכול להוציא את זה או לא יכול להוציא את זה. בסדר? אומרת הגמרא, ממשיכה על הגמרא ואומרת, אהו תנורה דתחו בתיחה. היה תנור שתחו בזה תיחה. תיחה הכוונה היא כזאת. שמו שומן על התנור. עכשיו שימו לב, כששמים שומן על התנור אסור לפות בזה לחם. למה? כי הרבנן גזרו שלגבי לחם, אם אתה עשה את הלחם בשרי או חלבי, אז הם אוסרים את הלחם. למה? כי הלחם הוא דבר שאוכלים אותו בין לבשר, בין לחלב. ומכיוון שככה, רבנן גזרו, אסור לאכול את הלחם שהוא בשרי או חלבי. אז היה תנור שתחו בתיחה, בתחתית של התנור שם בזה שומן, כדי שיספג בטעם של הלחם. אומרת הגמרא, אסרא רבא בר אילאי למיכלא לריבתא אפילו במלחה, לעולם. רבא בר אילאי, הוא אסר לאכול את ה... את, ה, את, ה, את הלחם הזה, אפילו עם מלח, הכוונה סתם, אפילו בפני עצמו, ולמה הוא אמר אפילו במלח, מכיוון שכולם היו נוהגים לאכול, אף אחד לא אוכל לחם לבד, אוכלים את זה ביחד עם מלח, לעולם. מה הכוונה? יש כאן שתי חומרות, דבר ראשון, הלחם אסור, דבר שני, אי אפשר גם להכשיר את התנור. אומרת הגמרא, למה? דין מעטה למיכלא בקותחה, כי שמה אתה עלול לאכול את הלחם השומני הזה, ביחד עם קותח, וקותח יש בזה מי חלב, נשיו בדחלווה, לכן הוא אסר את זה. אומרת הגמרא, מיתי ומקשה הגמרא, אין לשים את העיסה בחלב, אם לש כל הפת כולה אסורה, נרגל עבירה. דבר ראשון, ראינו בברייתא הזאת, שאי אפשר ללוש את העיסה בחלב, כמו שאמרנו שאסור לשים את זה ביחד עם, לעשות את זה בשרי גם בחלב, ואם לש כל הפת כולה אסורה, נרגל עבירה. כי יוצא בו, יותר מזה, אותו דבר, אין תשים את התנור בעלייה, ואם תש כל הפת כולה אסורה. אותו דבר, אי אפשר לתוח את התנור בעלייה ביחד עם דבר בשרי, ואם תש כל הפת כולה אסורה, עד שיסק התנור. אומרת הגמרא, היי עושה קטנור מי השאריה, אבל אם עושה קטנור בכל אופן אנחנו רואים שזה יהיה מותר. אם כן, אמרת הגמרא, תיופתא דרבא בר אילאי תיופתא. אומרת הגמרא, יהיה לנו קושיה על רבא בר אילאי, והקושיה הזאת היא קושיה חזקה. כי הנה אתה רואה לי מכאן שהתנור לא נאסר לעולם, כי אנחנו אמרנו שאם עושה קטנור בכל אופן יהיה מותר. אומרת הגמרא, אמר לרבין אל הרבשי וכמחד את אותה רבא בר אילאי, אמר כאן הרב, גדרות בפסח ישבו. למה הרב אומר שגדרות בפסח ישבו? הרי לכאורה, הגדרות בפסח, הרי אתה יכול, כמו שאנחנו עם ליפי שתת רב, יכול להתיר אותם. כי אם אנחנו רואים שאפשר להסיק את התנור, אמר לאתם תנור של מתכת אך בקדש של חרס, אומר לו, עלי בדי שיטת רבה, הוא סובר ככה, הגדרות של חרס, באמת אי אפשר להתיר אותם. אבל תנור של מתכת מאוד אפשר להתיר את זה. אומר רבנו דוד, משמע מכאן שרבה בר אליי, הוא מדיבר גם בתנור של מתכת, שאי אפשר להכשיר אותו. אומר את הגמרא ואי בעת אימא. הווה הווה של חרס. באמת, מדובר שם לגבי תנור של חרס, אפשר להסיק אותו ולהכשיר אותו. ולגבי קערות של חרס, גם אי אפשר להכשיר אותן. למה? זה עסק כאן מבפנים, וזה עסק כאן מבחוץ. תלוי איפה העסק נמצא. אם העסק נמצא מבפנים, אז העסק טוב, זה מוציא את כל הבליה. אם זה עסק מבחוץ, לא מוציא את הבליה. ולכן, התנור, מכיוון שעסק טוב מבפנים, אז אתה שורף את כל מה שיש בפנים, ומזה עסק טוב, זה שורף את כל מה שיש בפנים, אז ממילא לא נשאר טעם האיסור.
שאתם מה בכי תהם הכינה מלייבד להסקה מבפנים, ואז אם כן אני אגיד לך, אתה יודע מה, בוא נעשה הסקה גם מבפנים, קח את הקדרות האלה ותסיק אותם מבפנים, אפילו שלא רגילים. אומרת גמר, לא חייס עליה משום דפקה. הכוונה היא כזאת, אם תגיד לו, תסיק אותו מבפנים, אז כאן רשי אומר שהוא חוסס את זה, שהוא אומר ככה, הוא יגיד, שמע, מה, אני אסיק את זה בפנים, אני עלול להרוס את הכלי. זה לא כמו תנור שזה בנוי לזה. אלא מה יקרה? הוא יעשה את זה מבחוץ. אם יעשה את זה מבחוץ, אז זה לא מועיל שום דבר. ראיתי רשי במקום אחר שאומר, לא זוכר איפה זה נמצא, שרשי משום דפקה, הכוונה היא כזאת, מכיוון שאתה צריך לעשות גם הישג בפנים וגם הישג גדול. ולגבי תנור אתה תעשה הישג גדול, כי זה מיועד לכך, אבל לגבי הכלים, אז מכיוון שזה לא מיועד לכאן, אז אתה לא יכול לעשות, אז יש חשש שמה לא תעשה את זה הישג גדול. אומרת הגמרא הילקח, לכן, היי בוכיה, בוכיה זה סוג של רעפים, שהחלק העליון שלהם, זה אמנם דבר ישר, אבל זה נקרא תוכו וזה נקרא גבו, מה שנקרא. זה ישר, שמה שמים את זה על האש, שמים את הגחלים על האש, ושמים למעלה, מורחים שם את הבלינצ'ז או את הלחם, ועופים את הלחם למעלה. אומרת הגמרא, ולכן, אוי בוכיה, כלי של רעפים, הסיקו מבחוץ, הסיקו מבחוץ, הרי מסיקים אותו מבחוץ, ואסור. אבל תדע לך, ואם עליי הוא גומרה, שפיר דמי, אם תמלא אותו, שים את זה בחלק העליון, גחלים, אז זה בסדר גמור, כי שם גם כן לא חושש שמה, אין לך חשש שמה זה יישבר, כי זה מיוחד לכך שזה יהיה, זה עבה וטוב. אמרת, אמר לרבין אלה רבה, שיהני סכינת בפסח, איך יעבדין אלו? סכינים של פסח, איך אפשר לסדר אותם ולתקן אותם? אמרת הגמרא, אמר לו, לדידי, חדת כעבדינן. אומר, אני קונה חדשים. אמר לו, סליחה, כבוד הרב, מחילה מכבוד הרב, הוא שואל את רבשי, אמר לה, תינך מר, דה לא אפשר למי, כבודו עשיר, אתה יכול לקנות חדשים, אבל מי שלא עשיר לא יכול לקנות חדשים, למה לא? אתה יודע, אנחנו באמת לא שמים לב, אנחנו לקראת פסח קונים חדשים, כי היום הכל עולה בזול, אנחנו באמת עשירים של אז, מה שנקרא. אמרת הגמרא, אמר לה, אנא כאין חד את הקאמינה, הכוונה, אני אומר, כאין חדש. ולכן, אז הוא אומר לו ככה, מה הכוונה כאין חדש? אני בעצם מנקה את הסכין מכל הכיוונים. דבר ראשון, קטה, קטה יובטינה. הכוונה את הקט, אני שם את זה ביחד עם טיט, כדי שלא יישרף. ברזלה יובנו, את הברזל אני שם את זה על אש. הכוונה מה אני עושה? אני עושה, משתמש בברזל הזה, אני עושה את זה באש, דיינו צריך עברה. אז אנחנו מבינים שהיו משתמשים בסכינים כמו במנגל, איך קוראים לזה, לדבר הזה? כמו שיפודים כאלה, וגם בגדרה. אומרת הגמרא, ועדר מעלינו לקטאי ברותחים, ואז אני לוקח ואת הקט שם את זה ברותחים. למה? כי את המנגל אני עושה על האש, אבל את הקט, מקסימום, אם נבלע בזה משהו, נבלע בזה משהו, זה עשוי מעץ הקט, נבלע בזה משהו, לא דווקא ברותחים, לכן אחרי זה אני מגעיל את זה ברותחים. והלכת להלכה, אידי ואידי ברותחין ובכלי ראשון. להלכה זה וזה ברותחים ובכלי ראשון. ויש מחלוקת ראשונים בדבר, מה זה הכלי ראשון, האם זה כלי ראשון שימצא על גבי האש, או כלי ראשון אפילו שלא ימצא על גבי האש. אמר רבו נברד רב ישוע, עץ פרור. פרור זה הכוונה, זה מין קערה כזאתי, זה מין קערה כזאת, שזה גדרה, והגדרה הזאת מגיסים בזה ביחד עם עץ, זה נקרא עץ הפרור, כוונה עץ של הגדרה. אומרת הגמרא, מגעילו ברותחין ובכלי ראשון, כסבר כבולו, כפלתו. לא, הוא מגיל את זה ברותחין ובכלי ראשון, והוא סובר כבולו, כפלתו. אומרת הגמרא, בא מן המאמי מרני מנדקוניה. כנראה, מנדקוניה זה כלי חרס שיש היום, כמו שיש היום כלי חרס, ואתה מצפה את זה בעבר, הכוונה באופרת. במקרה כזה שאני שם את זה באופרת או במתכת או משהו כזה, מה הוא להשתמש בה בפסחה? האם אפשר להשתמש בפסח? האם אנחנו אומרים שהעופרת בולע, האם זה מבליע את זה גם בפנים? ואז מלא, כבולו, זה אינו יוצא מדי דופיו לעולם או לא? אומרת הגמרא, ירוקה לא תיבה אליך דוודאי עשרי. הכוונה, אם זה עשוי מחרס ירוק, שהיו שמים את זה ביחד עם צריף, צריף, רשי אומר, זה נקרא אלום בלעז. אז זה דבר שיש בזה, זה דבר שסופק טוב מה שנקרא. איך רשי אומר כאן את הנקודה? והוא עז ובולע לעולם. זה חזק, זה בולע טוב. אמרת הגמרא ודאי אסור, כי הוא בולע אפילו דרך העופרת. קיטי בא אליך אוכמה וחברה, הכוונה השחור והלבן, החרס השחור והלבן מים, מה יהיה הדין? ואיך הדעית בקרטופנה לא תיבא אליך דוודאי אסירי? זאת אומרת, ודאי שאם יש בזה חריצים, ודאי שזה אסור, כי זה נבלע בתוך החריצים והגיע לחרס. כי תיבא אליך דשי שהם חלקים, מי? אמר לו ידידי היקר, חזיני לו דמיידייתי. אומרת הגמרא, אני ראיתי שהכלי חרס האלה שמבפנים יש בהם עופרת, שיוצא להם, שאתה שם את זה על האש, זה עם מבחוץ. אומרת הגמרא, אלמה, בלה ואסירה. משמע מכאן שבולע, וזה אסור. והתורה העידה על כלי חרס שאינו יוצא מדי דפי לעולם. הכוונה היא כזאת, זה כן יוצא מדי דפי, כי זה נפלט החוצה כדי לאסור את זה. אלא תמיד ממשות האיסור, תמיד האיסור נשאר עדיין בפנים. אתה לא יכול להגעיל אותו לגמרי.
שואלת הגמרא, ומה ישנה לענייני נסך? דדר יש מראים, אמר לגבי מני נסך, אנחנו אמרנו, מני דקוניה, הכוונה כלים של חרס שמצופים בעבר, בין אוכבה, בין חברה, בין ירקה, שערי, זה תמיד יהיה מותר, משמע מכאן, שזה לא חודר דרך האופרת ומגיע עד החרס. אומרת הגמרא, בקיטה, יין עשר דרבנן וחמץ דאורייתא, אם תרצה להגיד לי, בסדר, יין עשר דרבנן, לכן אפשר להקל. וחמץ זה דאורייתא, הרי, והכל זה תיקון רבנן, כן, דאורייתא תיקון. זה בעצם כלל מאוד מפורסם, שמה שרבנן תקנו זה על בסיס דבר של התורה, אז אם כן, זה אמור להיות גם כן אותם גזירות, אותם תקנות. אמר לה, זו תשמישו על ידי חמין, וזו תשמישו על ידי צונן. אם תשמישו על ידי חמין, אז זה בולע יותר טוב, על ידי צונן, יין עזר, אז נכון, זה כמין כבוש כמבושל, אחרי 24 שעות נמצא במקום, אבל זה לא בולע כל כך טוב. אמרת הגמרא, אמר רבא בר אבא, אמר אחי אשי, אמר שמואל, כל הכלים שנשתמשו בהם חמץ, בצונן, משתמש בהם מצה, הכוונה היא כזאת, ואני מדבר לפי הפשט של רשי ורוב הראשונים, כל הכלים שנשתמשו בהם חמץ בצונן, אז הוא יכול להשתמש בהם במצה. בסדר? במצה. מה הכוונה במצה? לכאורה במצה בין צונן, בין לא צונן. ככה משמע בדבר הזה. חוץ מבית, מן בית שעור, בית שעור הכוונה במקום שאתם שמים שם שעור, מין קערה כזאת גדולה, הועיל שחומוצו קשה. בית שעור הכוונה במקום שיש שם שעור, זה כלי שאישה שורה בזה ומניחה בזה את השעור, ואז היא נותנת את זה בעיסה, והרבה פעמים זה נמצא שם לילה שלם, 24 שעות, ואז זה נבלה בפנים. הועיל וחומוצו קשה, זה כמו זה כמו דבר שנשתמשו בו בחמין. אומרת הגמרא, אמר רב אשי, הוא בית חרוסת כבית שעור, שחימוצו קשה דמי. בית חרוסת, הכוונה היא כזאת, אם מדובר כאן לגבי מקום שכלי ששמים בזה חומץ, זה חימוצו קשה, וגם כן אז זה צריך, זה צריך להיות, אי אפשר להשתמש בזה מצא. אמר רב, אני אגנה דמחוזה. אגנה דמחוזה, הכוונה זה קערות של מחוזה שהיו שמים שם בבצק, הועיל ותדירה למילש בהו חמירה ומשהו בו חמירה, מכיוון שלשים בזה חמץ ומשאים בזה את השעור הזה, אז כבית שעור שחמוצו קשה דמי, זה כמו בית שעור שחמוצו קשה, שואלת הגמרא פשיטה, פשוט לנו, אומרת הגמרא לא, מה עוד את אימא כיוון דרוויחה שליט בו אווירה, מכיוון זה גדול, אז שולט בזה אוויר וזה מתעברר, וזה לא נבלה בפנים, אומרת הגמרא, ולא בא לי כמה שמלן, וזה לא בא לי כמה שמלן, שאנחנו לא מתייחסים לדבר הזה. טוב, אוקיי, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. למד. מביאים לפני בעל הבית קערה שיש בה שלוש מצות מרור, זאת אומרת, שלוש מצות מרור, חרוסת, כרפס, זרוע וביצה. ורמז לזה, הרחץ בניקיון כפי והסובב את מזבחך השם. מזבחך זה ראשי תיבות מצה, מרור, זרוע, ביצה, חרוסת וכרפס. יש אומרים להניח בקערה אף חומץ או מי מלח, ומנהג העולם להניח מחוץ לקערה. דהיינו לא להניח את החומץ במלח, שהרי אנחנו יודעים שחומץ ומלח צריך לשים את זה, צריך לשים את הכרפס, להרבה וזה, לטבול את זה בחומץ ובמלח, המנהג לשים את זה מחוץ לקערה, אז הוא מביא משם האריזל, שזה היה המנהג של האריזל בעצם. לא להניח את זה בתוך הקערה עצמה. מניחים את המצות לפני מי שאומר את האגדה כדי לומר עליהם את האגדה שנאמר לחם עוני. ודרשו חז"ל לחם שעונים עליו דברים הרבה. זה שקורה בעיקר את האגדה, מניחים לפניו את המצות, כי זה לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. דהיינו אמירת האגדה. ועוד נאמר, והגעת לבנך ביום עולה מורבב וזה. לא אמרתי אלה בשעה שיש מצה או מרור מוניחים לפניך. לפיכך, צריך שגם המרור יהיה מונח לפניו בשעת אמירת האגדה. ועוד, משום שצריך לומר עליו מרור זה שאנחנו אוכלים, צריך להגיד מרור זה ולהצביע על זה. כמו כן תקנו חכמים שיהיה לפניו חרוסת בשעת אמירת האגדה לפי שהחרוסת זה החלטית שנשתעבדו בו אבותינו במצרים, לכן צריך להיות על השולחן בשעה שמספר על השעיבוד. בזמן שבית המקדש קיים היה צריך להביא גם את קורבן הפסח בשעת אמירת האגדה. אז היו אומרים פסח זה, היו צריכים להצביע על כל הבהמה. ועכשיו שבאבותינו חרב בית המקדש תקנו חכמים שיהיו על השולחן שני מיני תבשילים, אחד זכר לקורבן פסח ואחד זכר לקורבן חגיגה. כפי שהוא יעבר להלן, עושים שם גם את הזרוע וגם את הביצה. נכון, או מצביעים או מגביעים. לא, חוץ משאתה אומר פסח זה, אתה לא מגביע את זה, כדי שלא תגיד זה פסח, זה לא קורבן פסח, זה זכר לפסח. אבל מצה זו ומרור זה, זה הכל זה 100%. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.